שמי דורית זינו, אני גר בקריית חיים. אני 18 שנה בחברה. אני סמנכ"ל שיווק לשוק המותגים בארצות הברית ובאירופה. וחשיבה אסטרטגית כיצד למנף את היכולות של החברה, איך למכור, איך לחדור לשווקים חדשים, איך להצמיח את הלקוחות החדשים. יש לנו לקוחות שהם מתחילת הדרך איתנו, 37 שנים. אני חושבת שמה שמאחד את החברה זה בהחלט החדשנות. אנחנו עושים הרבה מאוד מאמצים למצוא משהו פורץ דרך. בהתחלה התחלנו כחברה מאוד קטנה, היום אנחנו הולכים ונותנים שירותים בכל מגוון המוצרים. אני גאה בחברה לאן שהגיעה היום, חברה ישראלית שמצליחה בקנה מידה גלובלי. אם כי הלב של החברה נשאר בישראל, ויש נוכחות מאוד מאוד מסיבית של המוצרים של החברה. הולכים לחנויות של השוק המקומי ורואים את המוצרים, ואנחנו מאוד מתרגשים. הכי כיף לי זה שבאמת מגיעים לעבודה, וכיף לעשות מה שעושים. תעשייה ישראלית, גאווה לאומית.